שלום לכולם. השיעור הקצר שנעשו היום הוא שיעור שלכאורה עוסק בשאלת אכיפה על דיני לשון הרע, הלבנת פנים וכדומה. אבל לאמיתו של דבר הוא עוסק באחת הסוגיות הסבוכות ביותר שקיימות בהלכה, וזאת המשמעויות של המשפטיזציה של ההלכה. עכשיו נראה את האתגר שעמד בפני ההלכה ואת שלושת השלבים של הניסיון לפתור אותו. האתגר הוא כמובן החומרה הגדולה מאוד של דיני לשון הרע. אני רק אקרא את ההלכה הזאת. הלכות דעות, פרק שביעי ברמב״ם, הלכה ג'. אמרו חכמים, שלוש עבירות נפרעים מן האדם בעולם הזה ואין לו חלק לעולם הבא. עבודת כוכבים, וגילוי עריות ושפיחו דמים, בלשון הרע כנגד כולם. ובלשון הרע, כפי שנראה גם בשולחן ערוך, מקופל. הלכות בנת פעים, הלכות ביוש חברות, כלומר כל העניינים הקשורים בעבירות הדיבור. לפי מה שאנחנו רגילים בתפיסת העולם הכללית של המשפט, צריכה להיות הלימה באנישה על העבירות האלה. כלומר, אם הן כל כך חמורות, אז אנחנו מצפים שגם הסנקציות, האנישה על ההלכות האלה, תהיה מאוד מאוד גדולה. אבל לאמיתו של דבר, אין עונש בכלל. לא עונש פלילי, בשל העובדה שזה לאו שאין בו מעשה, אבל גם לא עונש אזרחי, בשל העובדה שההלכה פוסקת, שבשולחן ערוך, אנחנו חושן משפט, סימן תפקף, ההלכה אומרת בפורש, או שבישו בדברים פתור. כלומר, בושת זה רק כאשר, בושת זה רק כאשר מתלווה לארבעת תשלומים אחרים, לנזק קצר וכדומה. אבל ביוש חברו איננו עילה לטבילה אזרחית. ואז יוצאת פה תופעה מאוד מאוד מרתקת, שלמעשה יש לה שתי משמעויות. משמעות אחת היא, יש פה אווירה מהחמורות ביותר, אם לא הכי גדולה, שלדעת חלק מהראשונים בעלי התוספות בסוטה יהודה מודבט, היא יארג ועל יעבור ממש. כלומר, שצריך למסור את הנפש כדי לא לבייש את חברו, ומאידך גיסה בית הדין מחוץ לתמונה לבד. האמת היא שיש לה משמעות נוספת, והיא העובדה שבעצם עד לחפץ חיים, דיני לשון הרע בכלל היו שייכים לספרות המוסר. ברמב"ם יש 2.5 הלכות, 2.5 הלכות שראינו בפרק שביעי של הלכות דעות, והכתיבה העצומה, ההיקף העצום של עיסוק באיסור לשון הרע והלבנת פנים, בכלל לא מופיע בספרי ההלכה. שולחן ערוך, אין הלכות כאלה. כלומר, שהעובדה שאין סנקציות, אנחנו נראה את זה גם בהמשך, היא גם אומרת שזה בכלל לא שייך לספרות ההלכה. עכשיו, זה לא רק בדיני לשון הרע והלבנת פנים, אבל צריך אבל שם זה באמת הדבר החזק ביותר ומשמעותי ביותר. אנחנו לא מוצאים את הלכות לשון הרע במקומות האלה. מה הבעיה היא כמובן ש... צריך לחפש לזה הסבר. אני, יכולים להיות הסברים שונים, אני משאיר את זה ללומדים, אבל כפי שאנחנו מיד נראה, וזה השלב השני, נראה שהקהילה היהודית למדה, אני חוזר לשולחן ערוך, שלכאורה השיטה של העברת המוקד מעבירות הלשון, של עבירות הלשון, מספרות ההלכה לספרות המוסר, שאגב היא רעיון מופלא, תראו גם היום, יש המון חוקים על לשון הרע והלבנת פנים, אפשר להגיד שאין לשון הרע והלבנת פנים, בכלל יכול להיות שהחוק והמשפט וההלכה הם לא הכלים להתמודד עם זה. מצד שני, זה כנראה לא פעל. איך אני יודע שזה לא פעל? בשל העובדה שבשולחן ערוך וברמה בהמשך הסעיף שאותו אנחנו לומדים, אני אזכיר רק מה אנחנו לומדים, הלכות חובל בחברו, חושן משפט, תפקף, סעיף למתחת, בעצם אנחנו למדים על שלוש דרכים
שהקהילה בהלכה ניסו להתמודד עם החולשה הגדולה של עצם העובדה שזה לא נמצא בסנקציה, באכיפה של בית הדין. דרך אחת, ויש לבית הדין בכל מקום ובכל זמן לגדור כפי מה שיראו. כלומר, מתן סמכות משנית של תקנה, של גדר, שלבית הדין, זה דרך אחת, שלנקרא את זה חקיקת משנה, או בשפה של היום רגולציה, לחוק עזר עירוני מקומי, בבית הדין, מדין תפקידו בכלל, או הפקר בדין הפקר, או כל הכלים האחרים, כאפשרות משנית, יש סמכות ענישה מקומית, קהילתית, ללשון הרע. עכשיו, עצם העובדה שהשולחן ערוך נכנס, שהמחבר נכנס לצורך לומר את זה, הדבר הזה מראה את החושה ואת הבעייתיות, באי מסגורה של עבירה בשפנים או ביוש או לשון הרע, לתוך מסגרת סנקציות. אפשרות שנייה, יותר מתונה, יש אומרים שמנדים אותו עד שיפעס המבויש, כלומר, שההלכה לא הלכה כל כך רחוק. ההלכה לא נתנה סמכות מקומית לגדור כפי מה שיראו, כלומר, לגוע מהי עבירה, גם איזה עונש יש אליה, אלא ההלכה אמרה שאפשר להפעיל סנקציה קהילתית, לא של בית הדין, אלא סנקציה קהילתית, שתפעיל לחץ על המבייש עד שיפעס המבויש. אפשרות שלישית או דרך שלישית שמופיעה ברמה, שמקים אותו מכת מרדות. כלומר, גם כאן לא מדובר על, כמו הדרך הראשונה, חקיקה וענישה, וגם לא רק על לחץ חברתי, אלא על סנקציה מקומית, מכת מרדות, שתחייב את האדם לבייש. המבייש, סליחה, לפייס. אז דיברנו בינתיים על שני שלבים. השלב הראשון, זו העובדה שזה לא מוגדר בשפה משפטית הלכתית, אלא בספרות הדרש והמוסר וגם אין סנקציה. והשלב השני הוא שזה לא פעל. בגלל הרצון שזה יפעל, נעשו כלים או הלכה חידשה כלים מסוימים שמאפשרים לבית הדין לעשות פעולות מסוימות, או מאפשרים לקהילה. אבל השלב השלישי מגלה את המחיר של תהליך ההכנסה לסנקציה, ואולי מחזיר אותנו לחשוב שהדרך להתמודד עם עבירות הלשון איננה בית הדין, אלא ספרות הדרש והמוסר. למה? בשל העובדה שמי שעה שאנחנו מכניסים את זה לתוך הדיון ההלכתי, סליחה, אזי אין ברירה אלא אם משפט צריך הגדרות מדויקות. ולכן ההלכה נאלצת להיכנס בו פתאום לדיונים, כמעט הייתי אומר, קטנוניים. זה המחיר. משעה שאתה מבקש לעשות הגדרות הלכתיות, משעה שאתה מבקש להכניס את בית הדין, משעה שאנחנו מבקשים להכניס את שפת הסנקציות לתוך ההתמודדות עם לשון הרע והלבנת פנים וביוש, איננו ברירה אלא להיכנס להגדרות, ותראו איזו רזולוציה צריך להיכנס, למשל. והמוציא שם רע וחברו, אבל בכלל המבייש בדברים. אוקיי, זו אמירה כללית שבהחלט הכרחית, כלומר שלב ההגדרות, כמו בכל חוק. האם שאנחנו מדברים על מבייש, מדובר רק על מבייש פנים אל פנים, או שגם מוציא שם רע. אבל עכשיו צריך להיכנס לרזולוציות יותר קטנות. אנחנו הכל קוראים ברמה, מאותו סעיף. המקנטר חברו ואמר לו, תראו לעצמכם אדם אומר לחברו, אני לא מומר לעבודה זרה. אני לא עבריין. אבל בעצם אתם שומעים אצלי את הסאבטקסט, אבל אתה כן. אבל הוא לא אמר את זה. אלא הוא רק אמר, אני לא. אומרת ההלכה, איני מומר, האומר לחברו, המקנטר ואומר לו, איני מומר לעבודת גילולים ואיני עבריין, אף על פי שלא אמר כמוך,
הווה כאילו פרש כמוך. עכשיו, אני לא נכנס להלכה עצמה, אלא אני נכנס לעצם הצורך להיכנס עכשיו להגדרות, לרזולוציה. האם כשאני אומר את זה במגינה הזאת או בסאבטקסט הזה, זה כן לשון הרע או לא לשון הרע. זה המחיר של הכניסה לסעיפי סעיפים. זה המחיר של הכניסה לדיון ההלכתי עצמו. או דוגמה אחרת, באותו סעיף. האומר לחברו, הרי אתה עושה כמו ממזר, או אתה כממזר, עכשיו צריך לדעת שממזר היה אלבון נורא, אולי גם היום. אבל הוא לא אמר אתה ממזר, אלא אתה עושה כמו ממזר, או אתה כממזר, על זה יש מחלוקת. אינו כלום, ויש חולקים סביר אליהו, שאם אומר אתה כממזר, כאילו קראו ממזר. אתם שמים לב לרזולוציה, לצורך להיכנס לתוך ההגדרות כל כך מדויקות. אבל עוד על הממזר, אבל אם אומר אתה מחזב כמו ממזר, או שיתברר דבר כזה, פעם היו אומרים גם בשפה מדוברת, איזה ממזר אתה, או כיוצא בזה שיטיל בדבר תנאי, אינו כלום. דוגמה נוספת, האומר לחברו פסול אתה, יש שומעים די יכול לתרץ, די פסול משום קרובה ואין בו ביוש, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, מה אני מבקש בעצם להראות בדברים האלה? זה השלב השלישי, ואולי הוא עונה על השלב הראשון. שאלתי בתחילת הדרך, למה ההלכה השאירה את דיני לשון הרע על בנת פנים מחוץ לשפת הסנקציות, לא אזרחיות ולא פליליות, אין מלכות ובישו בדברים פתור, ולמה היא השאירה את זה מחוץ אפילו לספרות ההלכה? התשובה היא כפולה כנראה. אחת איזושהי סיבה עקרונית. בכלל לא בטוח שמערכת המשפט והחוק היא זו שיכולה להתמודד עם התכונות האלה, ובהחלט יכול להיות שהתורה אומרת, התורה שבעל פה אומרת, אם אנחנו מחפשים דרך אמיתית ויסודית להתמודד עם ענייני לשון הרע, רכילות וכדומה, זה לא עובר בחקיקה. אגב, גם כיום הרבה טוענים את זה ביחס לרשתות החברתיות, שהחקיקה לא אפשרית, לא יעילה, ולא שם נמצא הפתרון. היא נמצאת, ההלכה, בעצם שתיקתה אומרת, שהפתרון נמצא במקום אחר, במוסר, בפנייה למצפון, בהתנהגות החברתית וכו' וכו'. אבל גם זה לא בדיוק פועל, ואז מנסים לחפש פתרונות. ויש לנו כאן שלושה מדרכי הפתרון, בין אם זה חקיקת משנה, כן? כלומר, בין אם זה רגולציה, בין אם זה הפעלת לחץ חברתי, ובין אם זה הפעלת סנקציה חלשה יותר, מכת מרדות. והרבה פעמים אנחנו מוצאים את הניסיון לקחת את המסגרת היפה וכניס אותה לתוך הגדרות מדויקות, כמו למשל מלאכה בחול המועד או דברים שכאלה. אבל צריך לדעת מהי המשמעות של זה. משעה שאתה רוצה לדבר בשפת ההלכה, אתה צריך הגדרות, אתה צריך להיכנס לרזולוציה, אתה צריך לבדוק משפט כזה ומשפט כזה, כי אתה לא יכול להניש את מה שאתה לא אסרת מלכתחילה, וגם לזה יש משמעויות לא מעט. אפשר אפוא שלא לחינם, בתחומים רבים, בעיקר בין אדם לחברו, ההלכה לא נכנסה לשדה הזה. ההלכה בכלל כיוונה שמי שישנה אותנו, מי שירומם אותנו, מי שיהפוך אותנו לצדיקים בתחומים אלה, יהיו הנביאים, יהיו דברי האגדה, יהיו ספרי המוסר, תהיה האנושיות והמצפון, בשל המורכבות המאוד גדולה של ניסיון להתמודד איתם בדרך המשפטיזציה, הסעיפים, ההגדרות המדויקות. כאמור בפתיחה, זו אחת הסוגיות המרתקות מאוד, שיש על ההלכה בכלל, ובתוך נושאי לשון הרע או רכילות בפרט, והרבה אנחנו יכולים ללמוד מכל העניין. וכמובן, מעל הכל, להיזהר. להיזהר שלא לבייש, להיזהר שלא להלבין פנים, לקצוות עשה לדת הרמב"ן, נשמר מלשון הרע, מצוות עשה של זכור את אשר עשה השם למרים בדרך בצאתכם ממצרים, ועל ידי כך, לעבוד את השם באמת בצדיקות, ביושר, בכנות,
בלי להיכנס דווקא לרגולציה המדויקת של הגדרות. יום טוב לכולם.